קשה לשמור על סינכרון בין מסמכים של אדם אחד על פני מספר מכשירים. אבל איך יעשה את זה עסק שיש לו עשרות, מאות או אלפי עובדים? העובדים יוצרים תכנים במכשירים שונים במהלך היום, ובנוסף יש כמה כלים ומערכות נוספות שצריך לנהל. התוצאה, אלפי קבצים מנותקים שמועלים לרשת. הניהול של כל זה הוא סיוט במקרה הטוב, וסיכון לפרצת אבטחה במקרה הגרוע. הכירו את בוקסינק, פלטפורמת הסינכרון הראשונה המתקדמת ביותר לארגון שלך. הכל מתחיל עם אדם אחד, למשל שי ממחלקת שיווק. הוא עובד על מסמך חדש. שרה ממחלקת מחירות ואלכס מהצוות הטכני מזהים כמה מקומות שדורשים תיקון. שי מעדכן את הקובץ בפעם האחרונה. וכיוון שגם לעמיתיו יש בוקסינג, הקובץ מתעדכן גם במחשבים שלהם. לא משנה אם מדובר ב5 אנשים, ב500 או ב5,000 איש, על PC, Mac, סמארטפון או טאבלט. בלי העלאת קבצים, בלי לצרף מסמכים למיילים. הכל עם אבטחה מתקדמת וכלים ניהוליים מהרמות הגבוהות ביותר שאתה יכול לצפות. בוקסינג, סוף סוף פתרון סינכרון שמתאים לארגון שלך.